وحين ليوم يشوع وحيل ليوم يشوع بوينون ذئنيا بزخوت أرهم من أرى حقين بن عطار حيتو شاف وبرو شاف ودرشو طاف على مقرا وراح اي مقدوش שמו נקרא אוחיל ליום הישוע אבו ינון ואליה בזכות אור המנורה רבנו חיים בן עטר אוחיל ליום הישוע אבו ינון ואליה בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר חוכמה זכה מפוארה הוא זיבה והדרה בפרישות והבדלה בתואר קדוש נתעתר בזכות אור המנורה רבנו חיים בן עטר אוחיל ליום הישוע וינון ואליה בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר ארזי התורה חשף כל מצפונה פריטו אר יורד העיקש ופתלתו לפטר בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר אוחיל ליום הישוע אבו ינון ואליה בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר יוצרו שכנה לעין כל נראתה ארי שואג בחלחלה קרע רבת שינה ונטר בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר אוחיל ליום הישוע אבו ינון ואליה בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר חנות שכינה באור חיים נתעלה משכנו עיר המוריה שמנח ונתקטר אוחיל ליום הישוע אבו ינון ואליה בזכות אור המנור רבנו חיים בן עטר ליום הישוע אבו ינון ואליה בזכות אור המנורה רבנו חיים בן
בזכות אור המנורה רבנו חיים בן עטר אוחין ליום הישועה בוינון ואליה בזכות אור המנורה רבנו חיים בן עטר